בסדר גמור. כולם רואים את הכל? אוקיי, ככה. אז דיברנו על הפאצ'ר עצמו, החלון הזה שאנחנו מסתכלים עכשיו, וכדי לשנות בו דברים אנחנו צריכים לעשות את ה-unlock הזה. דרך אגב יש לזה גם קיצור דרך, זה Ctrl E, או אפילו Ctrl ולחיצה על העכבר במקש שמאלי. וזה מצב אחד, מצב העריכה שלו. אנחנו עוד נדבר על עוד מצב שנקרא מצב פרזנטיישן, שכרגע באמת אין בו שום דבר. זאת אומרת, בעצם זה לא מדויק, אני רק אכניס פה משהו שאם מי שהיה בהרצאה של יחזקאל יכול להיזכר שאנחנו, Max for Live פותחת בדיפולט את הפאצ'ר במצב של עריכה, ולכן אנחנו נשים פה רגע, הוא יהיה במצב, כרגע זה החלון של העריכה, ברגע שאני אשים אותו בפרזנטציה אני רואה שבעצם אין שום דבר בתוך הפאץ', ואם אני אפילו אעשה לו save אתם תראו שלמטה פה נעלם לי גם ה-MIDI in ו-MIDI out שהיו לי. בכל אופן אנחנו את רוב העבודה שלנו אנחנו מבצעים בתוך המצב הזה של מצב העריכה, וכשאנחנו רוצים להתחיל לסדר איך הפאצ'ר שלנו בסופו של דבר ייראה ומה האינטרפס שלו יהיה, אנחנו עוברים לפרזנטיישן מוד. אנחנו נדבר גם איך אנחנו מעבירים את הדברים האלה שהם ייראו, מה ייראה ומה לא ייראה. אז זה לעניין של הפאצ'ר. יש לנו עוד חלון אחד מאוד מאוד חשוב שנקרא Max Window, שמי שרוצה להסתכל עליו יכול ללחוץ על Ctrl ו-M או Command M. זה במצב אחד, או יש לנו פה גם כן Sidebar שנותן לנו כל מיני דברים אחרים בנוסף לפאצ'ר, שאחד מהטאבים שלו נקרא Max וזה ה-Max Window. כל הסיפור של ה-Max Window הזה זה בעצם נותן לנו פידבקים על מה שקורה בתוך הפאץ'. אם זה בשביל לעשות דיבאגינג, אם אנחנו רואים שמשהו לא עובד ואנחנו רוצים לבדוק מה נעשה בתוך הפאץ', מה עובר מאחד לשני, אנחנו יכולים לבדוק את זה. אני אתן לכם דוגמה. בשביל להעלות משהו שנמצא בתוך הפאצ'ר, שאנחנו נוכל לראות אותו בתוך ה-Max Window, אני משתמש באובייקט שנקרא print, שזה מאוד מאוד דומה גם בשפות אחרות, שאנחנו אומרים print משהו, אז אנחנו יודעים שאנחנו נקבל איזשהו פידבק, ואני אנסה עכשיו, אני אעשה פה lock, והמצב שלנו עכשיו הוא לא מצב עריכה, אני אשנה פה ל-124, אני מצפה לקבל 125, ואני מקבל גם בקופסת מספר הזו 125 וגם בחלון המקס. אנחנו רואים פה את האובייקט של print, שהמסר שלו לעולם הוא 125. אנחנו נדבר בדיוק מה זה המסרים האלה ואיך אנחנו עובדים איתם. אז בואו בכלל, דיברנו פה על אובייקטים, דיברנו פה על מספרים, על אופרטורים של חיבור ועוד דברים אחרים. מה זה בכלל האובייקטים האלה? אז ככה, אז יש לנו במקס, דיברנו על זה שבשפות אחרות אנחנו בדרך כלל רגילים לראות כל מיני שורות ככה של קוד וכל מיני פונקציות ובלוקים ודברים כאלה. במקס כל הדברים האלה בסופו של דבר נמצאים בתוך מה שנקרא אובייקט. ואובייקט זה כל דבר שאנחנו רואים פה. יש לי אובייקט שעושה מספר והוא גם user interface, אני יכול לשנות אותו. אם אני במצב של נעילה אני יכול לשנות אותו למעלה ולמטה. אתם רואים שכל מה שאני עושה בעצם יוצא חזרה למקס ווינדו דרך הפרינט. אם אני ינתק את הפרינט הזה, שוב אני במצב, אתם תראו אותי עובר בין מצב עריכה למצב נעילה הרבה במשך הטוטוריאל הזה. כרגע ניתקתי את הפרינט, אני שוב אעבור למצב נעול, נעלה למעלה ואנחנו רואים שבעצם במקס ווינדו לא קורה כלום. אבל
כל הדברים האלה, הפרינט בעצמו וגם המספר וגם הפעולת חיבור הזו, הכל זה נקרא אובייקטים, שהאובייקטים האלה הם הבסיס בסופו של דבר של מקס. שמה שהאובייקטים האלה בעצם עושים, הם מקבלים כל הזמן איזשהו מסר. במקרה הזה, האובייקט הזה של +1 מקבל מסר של 155, והמסר הזה עובר דרך הקו הזה, זה נקרא פאצ'קורד. בעצם זה כמו כבל כזה שמקשר בין שני אובייקטים, דומה מאוד למה שאנחנו עושים כשאנחנו מחברים כבלים לכל מיני מכשירים אנלוגיים וכרטיסי קול ודברים כאלה. זה מאוד מאוד, יש לזה אנלוגיה מאוד מאוד קלה לסאונד, ולכן גם סאונדמנים, לא סאונדמנים, אנשי מוזיקה ואנשים שמגיעים מהתחום הזה של חיבור דברים מאוד מאוד מתחברים לסיפור הזה, שזה דומה מאוד לרשת אנלוגית. אז אנחנו באמת מחברים את שני האובייקטים האלה בקו, ואני יודע שמה שיוצא מהאובייקט הזה נכנס לאובייקט הזה. האובייקט הזה מבצע עליו איזושהי פעולה ומוציא אותה החוצה, מקיא אותה החוצה. ולמשל יש לי את הסיפור הזה של 155 פלוס 1 שווה 156. האובייקטים האלה בסופו של דבר הם בנויים בתוכם, כל דבר כזה זה בעצם פיסת קוד ב-C למי שמתעניין. זה אומר שאנחנו גם יכולים, מי שיש לו את הידע ב-C יכול ליצור ממש אובייקט משל עצמו שיעשה כל דבר שהוא רוצה. הוא יודע לקבל אינפוט, הוא יודע לתת אאוטפוטים לפי מה שאומרים לו. במקרה הזה יש לו אאוטפוט אחד שאתם רואים כל פעם שאני עובר מעל הדברים האלה השחורים, זה האינפוט וזה האאוטפוט. אני מקבל איזשהו בלון שגם אומר לי פחות או יותר מה הוא עושה. זאת אומרת, למשל פה אני רואה number, output incoming or entered number. ה-entered number הזה זה למשל אם אני עכשיו מחבר פה עוד כזו קופסה של מספר, אני שוב פעם לחץ על I ואני אחבר ביניהם, אני אחבר אותו ישר לפרינט. אם אני אשנה פה את המספר, אז אני גם מקבל אותו במספר הבא, וגם הוא יוציא את המספר שנכנס בפנים. כל השיטה הזאת בכלל של העברת דברים ממקום למקום, דרך הכבלים האלה, זה בעצם נקרא message. אנחנו מעבירים פה איזשהו מסר בתוך הכבל הזה, ולכל אובייקט פחות או יותר יש איזשהו ציפייה לאיזה סוג של מסר הוא הולך לקבל. למשל, אם הייתי מנסה להכניס לפה איזשהו אות או משהו אחר, הוא לא כל כך היה מבין. בחלק מהאובייקטים הוא היה פשוט מוציא לי איזשהו ערך של undefined כזה, של משהו עם כל מיני השטגים ודברים כאלה שמעצבנים. וחלק מהאובייקטים פשוט מתעלמים מכניסה של דבר כזה. ובעצם הסוגים האלו של כל המשתנים האלו, זה מאוד מאוד דומה לשפות אחרות. זאת אומרת, אנחנו רגילים לזה שיש לנו הפרדה בין float למספרים שלמים, לסטרינג, זאת אומרת לאיזשהו סימבולים שאנחנו משתמשים בהם, אם זה סתם איזשהו משהו שכתוב באנגלית, אם זה list, מה שנקרא פה במקס, ובמקומות אחרים זה נקרא array. וכשאני עכשיו אכניס למספר הזה, זאת אומרת, זה אנחנו יודעים שזה אינטיג'ר, הוא אמור לקבל גם מה שהוא מצפה לקבל זה מספר שלם. אם אני אכניס למשל, אני אלחץ עכשיו על F שיביא לי מספר עם נקודה, אוקיי, זה ה-float. אם אני אכניס פה פנימה ואני אתחיל להזיז, אני שוב אכנס פה ללוק ואני אתחיל להעלות אותו למעלה, ובקטנה, אתם רואים שבסופו של דבר שום דבר לא משתנה, כי מה שהוא מנסה לקבל כל הזמן זה רק את המספר השלם שלו. ודרך אגב, הדבר הזה לא עושה, במקרה הזה הוא לא עושה עיגול. זאת אומרת, למשל אם אני אעשה פה 0.9 הוא עדיין יוציא לי 0. הוא רק מתחשב במספר השלם שנמצא משמאל הנקודה.
מה שכן, חייבים להגיד כל הסיפור הזה של התחשבות בזה שזה float number או integer או דברים כאלה, הוא לא כל כך קריטי. זאת אומרת, הוא קריטי במקרה שאנחנו רוצים להשתמש בדברים האלה, אבל אובייקט שמצפה לקבל אינטיג'ר הוא לא יקרוס ברגע שהוא יקבל משהו אחר. ואנחנו נדבר טיפה על הסוגים של המשתנים ומה כל אחד מנסה לקבל בהמשך, שנדבר על ארגומנטים. אבל ברמת העיקרון זה מה שאנחנו צריכים לדעת. זאת אומרת, יש כל מיני סוגים של משתנים, של variable, אבל השפה היא מה שנקרא loose. זה בדומה מאוד ל-JavaScript, שאנחנו לא חייבים להגדיר מה אנחנו מתעסקים איתו. פה כל מיני אנלוגיות לשפות אחרות, לא חובה כאילו לא להיבהל מזה, זה בעיקר למי שכרגע הצטרף אלינו וכן מכיר דברים אחרים, רוצה קצת לקבל איזשהו רפרנס למה שאנחנו עושים פה. אז דיברנו בעצם על האובייקטים האלה, על מה שמחבר ביניהם, מה שמעביר את המסר מבפנים החוצה. אנחנו גם יכולים, במקום לנסות, בסופו של דבר, במקום לנסות לחבר רק אובייקטים אחד לשני, אנחנו יכולים גם ליצור את המסרים האלה בעצמנו. זאת אומרת, כאן למשל אנחנו יצרנו את המסר באמצעות אובייקט, שמה שהוא עושה, הוא יודע להתחשב בתנועה של העכבר שלנו ולהוציא על פי זה איזשהו מסר. אבל אנחנו יכולים גם להתגבר על השיטה ולהגיד לו, תשמע, אנחנו רוצים איזשהו מסר שעכשיו אנחנו החלטנו עליו, ובשביל לעשות את הדבר הזה אנחנו יוצרים message, זה נקרא. זה קופסה שנראית טיפה שונה, ואני לוחץ כרגע על M במקלדת כדי ליצור אותה, וזה בעצם מה שאנחנו רואים עכשיו, זה הקופסה הזאת נקראת message box, ואם אני עכשיו אכנס אליה פנימה ואני אקליד איזשהו מספר, נניח 12, ולחץ Enter, לא Enter אלא Shift Enter, אני פשוט יצרתי פה עכשיו איזשהו מסר, שכשאני אחבר אותו לאובייקט ואלחץ עליו, נעבור פה ללוק, אני אלחץ עליו, ואני אצפה שהאובייקט הזה שקיבל מספר, הוא יציג לי את המספר, שזה 12, והנה, בעצם התגברנו על השיטה. דרך אגב, אני יכול עכשיו להמשיך ולהגדיל פה את המספרים, את הדברים האלה. האובייקט הזה בעצם, הדבר האחרון שהוא יקבל, זה מה שהוא יציג לי. ברגע שאני עכשיו עוד פעם אלחץ על 12, אז שוב יעבור ל-12, אני אגדיל פה את המספרים, ושוב פעם 12. ככה זה עובד. עכשיו אני רק לכם איזשהו טריק בשביל שלא כל פעם נצטרך לעשות את ה-unlock ולוק. כשאני לוחץ קונטרול ומנסה להזיז איזשהו משהו של אינטרפייס, אני מצליח להזיז אותו למרות שאני במצב של עריכה. ואנחנו נשתמש בזה, אז מי שעכשיו רואה שאני לא עובר למצב עריכה ואני לוחץ על קונטרול ואני מתחיל להזיז דברים, שידע שככה אנחנו עושים את זה. ובעצם בואו נמשיך. אז אני קצת אמחק פה כל מיני דברים שעשינו. נשאר לעצמנו רק את הפעולה של החיבור. ובעצם מה קורה פה? נקודת ההתחלה שלי היא השבע הזה שאני רואה פה. השבע הזה זה איזשהו קופסה של מספר. אם אני אזיז פה את ה-12, שוב קונטרול ו-12, לא יקרה שום דבר. זאת אומרת, בעיקרון לא יקרה שום דבר על הפט שלי, כי שום דבר לא יוצא החוצה מהמספר הזה. בעצם השרשרת של הפעולה שנעשית פה היא בעצם מלמעלה, כמו שאנחנו רואים, מ-7 לפלוס 1, ויוצא לי 8, אבל כרגע הזזתי את המספר, אז הנה, 15 פלוס 1 יוצא 16. אם אני אזיז את המספר הזה למעלה, זה לא ישנה. אוקיי, אני אזיז את זה ככה כדי שתבינו מה קורה, ואני אעשה פה שוב פעם לוק. אם אני אזיז עכשיו את ה-15, 16, אנחנו רואים שלמרות שהדבר הזה נמצא למעלה,
הוא עדיין משתנה, כי הסדר של הדברים מבחינת הקישור שלהם הוא זה שקובע. אני עוד מעט קצת יתקן את מה שאמרתי כרגע, אבל כרגע זה מה שאנחנו צריכים לדעת מבחינת סדר הפעולה בתוך לייב. מה שקובע בסופו של דבר זה הסדר שבו האובייקטים מקבלים את הפעולה, את המסרים מאחד לשני. בעצם כל מה שאנחנו עושים, כמעט רוב מה שאנחנו עושים בתוך מקס זה ליצור מסרים. ליצור מסרים, אני בעצם יוצר מסר, מעביר אותו דרך איזושהי קופסה שחורה כזאת של האובייקט, שעושה עליו איזושהי פרוססיה שמשנה אותו לפי המסר שהוא קיבל, והוא מוציא מסר חזרה לאובייקט אחר, שהאובייקט אחר יכול לעשות עליו משהו אחר, אבל בסופו של דבר כל מה שאנחנו עושים זה לנסות להרכיב כל מיני מחרוזות כאלה של מסרים, שבסופו של דבר ישמשו אותנו לאובייקט הגדול והאמיתי שאנחנו רוצים להשתמש בו. זה בעצם כל הסיפור הזה של התכנות בלייב. אנחנו מתפעלים שורה של מסרים בסך הכל. אם זה, דרך אגב, אם זה מסרי מידי או אם זה מסרי אודיו, בסופו של דבר זה הכל מסרים. אם יהיה זמן נדבר על ההבדלים ביניהם, בין המסרי אודיו למסרי מידי, אבל זה באמת רוב מה שצריך לדעת. וזוכרים מה שאמרתי עכשיו על הנושא של סדר פעולות? אנחנו טיפה נרחיב על הסיפור הזה, ואני רוצה עכשיו להכיר לכם איזשהו אובייקט שנקרא גייט. מה שאני עושה, אני בעצם לוחץ פעמיים על החלון שלי, אני לוחץ עליו דאבל קליק, ואני נלחץ פה, נקרא לו גייט, ואני מחפש כרגע את הגייט וגורר אותו פנימה. החלון הזה שאנחנו רואים פה זה בעצם כמו מגש האובייקטים. אני כמעט ולא משתמש בו, אבל חשוב להכיר את הדבר הזה. אם אני עכשיו מחפש איזשהו אובייקט, אני יכול לצאת פה דרך כל מיני, אם זה user interface או דברים כאלה. אני יכול גם למצוא פה דברים של לייב. דוגמה, הנה, יש לנו פה את כל האובייקטים של לייב, כמובן שהם מאוד מאוד דומים לאובייקטים שנמצאים בתוך לייב. למשל הפיידרים, הגיין או הדייל או כל הדברים האלה. אבל בדרך כלל כשאנחנו עובדים, אז הדרך הפשוטה מאוד ליצור אובייקט חדש זה ללחוץ על N במקלדת, ובשונה מ-M שזה message, יש לנו N שזה new object, ואני אכתוב פה gate, ואתם שמים לב שתוך כדי שאני כותב, אני מקבל פה כל מיני הצעות. מקס זה שפה מאוד מאוד אינטראקטיבית, זאת אומרת דברים שאני עושה משפיעים תוך כדי העבודה גם על הדברים מסביב, וכשאני עכשיו כותב גייט אני מקבל הצעה, אני רוצה עכשיו לקבל את הגייט הזה, אני לוחץ עליו פעמיים ויש לי את האובייקט גייט. כל מיני אובייקטים, למשל האובייקט הזה של החיבור, מקבלים תוספות. זאת אומרת, האובייקט עצמו אמרנו שזה איזושהי תוכנית שפועלת על מסר שנכנס אליה, ואני יכול לעשות איזושהי אלטרציה על התוכנית הזאת. אני יכול להגיד, תוסיף לי מספר כלשהו, זאת אומרת, כרגע אני קובע מה המספר שאני מכניס אליו. אנחנו יכולים לשנות את זה ועוד מעט נראה איך, אבל המספר ההתחלתי שיתחבר למספר שייכנס יהיה 12. למשל, רגע מה שכתבתי. וכשאני עכשיו יוסיף 16, כמובן שקבל 28, 16 ו-28. הדבר הזה, התוספת הזאת נקראת ארגומנט, בדומה גם לשפות אחרות שאנחנו מכירים. לכל מיני אובייקטים יש ארגומנטים שונים שאנחנו יכולים להגדיר משתנים בפנים. וגם לגייט הזה יש ארגומנטים משלו, שכשאני לוחץ רווח אחרי המילה גייט, אנחנו יכולים לקבל פה גם רשימה של הארגומנטים האלה, במקרה הזה לפי הסדר. למשל,
הארגומנט הראשון שאני אכתוב לו יהיה מספר האוטלטים שלו, ואנחנו נדבר בדיוק מה זה האוטלטים האלה ומה זה, והאובייקט השני זה נקרא initial state, ובכלל בואו נסביר מה זה הגייט הזה. הגייט הזה, כל מה שהוא עושה בדומה לגייט שאתם מכירים מעולם הסאונד, הוא מסנן על פי איזשהו כלל מסוים. אם בסאונד אנחנו קובעים לו איזשהו threshold מסוים שמשם הוא מעלה למעלה, הוא משחרר החוצה דברים ודברים אחרים הוא חוסם, כל מה שלא עונה בעצם לפרמטר שאמרנו. גם הגייט הזה עושה בעצם את אותה פעולה. כל זמן שיכנס פה, אתם רואים פה את הבלון הזה, כל פעם שיכנס פה איזשהו מספר, הוא יחליט על פי המספר הזה מה הוא עושה לגבי נתונים שיכנסו אליו. אז אנחנו רואים פה ש-0, אם אני אשלח עליו עכשיו מסר שנקרא 0, ואנחנו ניצור אותו רגע, לחצתי על M ואני לוחץ 0, אם אני עכשיו אחבר ביניהם ואני אלחץ עליו, שוב אני מזכיר קונטרול ולחיצה, אני אראה שמה הוא היה אומר, מה הוא אומר לעשות? 0 closes gate, זאת אומרת שעכשיו השער סגור, כל זמן שעכשיו ייכנס אליו משהו ועוד נדבר איפה הוא ייכנס, הוא לא ישחרר אותו החוצה. ומאיפה הוא אמור לשחרר? הוא אמור לשחרר כמובן מהאוטלט שלו, האוטלט זה האוטפוט שלו, ואנחנו רואים באמת שכרגע ה-gate output 1 correctly closed. למה closed? כי אמרנו לו 0, תיסגר. וכמובן המסר השני הוא non-zero, כל פעם שאנחנו נשלח עליו מספר שהוא לא 0, הוא יפתח את הגייט שלנו. במקרה הזה בואו ננסה, שוב לוחץ על M, לוחץ על 1, ואני מחבר אותו בפנים, ואם אני עכשיו לוחץ עליו, אני באמת רואה שהגייט פתוח. אבל מה זה אומר? מה בעצם נכנס ומה יוצא פה החוצה? מאיפה הוא בכלל נכנס? אם אני עכשיו אלחץ על האחד הזה יצא החוצה, בואו נבדוק. אני עכשיו אצור פה לא מסאג', ניצור פה עוד פעם את הפרינט הידוע שאמרנו קודם, נעשה פה פרינט, אני אוודא שהמקס ווינדו פתוח, ואני אחבר ביניהם. אז עכשיו אני אלחץ על האחד הזה, ואנחנו רואים שלא יוצא שום דבר, למרות שאמרנו שאחד פותח את הגייט. אז עכשיו בואו נדבר מה זה בכלל האינלטים האלה, שאנחנו רואים שיש פה כל מיני קווים שחורים כאלה למעלה, שאמרנו שנכנסים דרכם הדברים. במקרה הזה למשל של הפלוס, אני רואה שאני עובר עליו, אני רואה שהוא בצבע אדום, והימני הוא בצבע כחול בכלל. והבלון אומר set right operand, מה זה אומר? כאילו, דיברנו קודם שאפשר לשנות את הארגומנטים האלה, אולי זה קשור אחד לשני. כן, מסתבר שכן. אז בואו נדבר על איך אנחנו משנים את זה. במקרה הזה למשל אמרנו מלכתחילה שכשאני עכשיו פותח את הפאץ' הזה, הפעולה הזאת של הפלוס תוסיף 12 לכל מספר שיכנס אליה. אבל אם אני רוצה באמצע הפעולה, באמצע שאני מפעיל את הפאץ' לשנות את המספר הזה, אני יכול. ועכשיו מה שאני אעשה, תשימו לב, אני בעצם לוקח את האינטג'ר הזה ואני לוחץ על Alt ואני גורר ונוצר לי עוד אובייקט שהוא זהה אחד לשני. שימו לב שהערך שלו לא נשמר, הוא נוצר כאובייקט חדש והערך ההתחלתי שלו הוא 0, ואני עכשיו אחבר את שני הדברים האלה. מה שעשיתי קודם זה בעצם כמו copy paste, רק שבמקס מאוד מאוד נוח להשתמש בקיצורי דרך, ואני אנסה כמה שיותר להכיר לכם את הקיצורי דרך האלה. אז יש לי באמת את האובייקט החדש שיצרתי של מספר, ותשימו לב שכשאני משנה עכשיו את המספר הזה, אני עברתי עכשיו למצב שלא, כשאני אשנה את המספר הזה, האוטפוט לא משתנה. מה שבעצם משתנה לי
והמספר הזה, המספר 12, כשאני עכשיו יוסיף את ה-16, כשאני אוסיף 17, אני עכשיו אעלה למעלה, הוא לא יוציא לי 29, הוא יוציא לי 19, כי בעצם מה שאנחנו שינינו פה, שינינו את המספר שאליו אנחנו רוצים לחבר את ה-17. וכדי להבין מה זה הצבעים האלה של אדום וכחול, בעצם במקס האינלטים האלו, הפסים האלו של הכניסה, בעצם האינפוטים, זה נקרא אינלט. כל אינלט כזה יש אינלטים שהם חמים, שזה בצבע אדום, שהם גם גורמים לפעולה, ויש אינלטים שהם כחולים, שכל מה שהם עושים הם משפיעים על האובייקט עצמו, או שהאובייקט בעצם עוצר בתוכו את המספר שעכשיו הכנסתי, אם זה מספר, יכול להיות דברים אחרים גם, או לצורך העניין עכשיו אני הוספתי פה את השתיים, אז השתיים הזה באמת אמרנו הוא לא גורם לשום פעולה כלשהי, אנחנו רואים שהאוטפוט מהחיבור לא יוצא החוצה. אנחנו רואים בסופו של דבר שכל מה שהשתנה זה איך האובייקט עצמו הולך לעבוד. טוב, אז זה על נושא של ארגומנטים וחם וקר, מה זה הדבר הזה, ורק כדי להבין מה זה אומר ביצוע פעולה ומה זה כשאני אומר שהוא לא יבצע פעולה. במקס, כשאני רוצה שמשהו יבצע פעולה, אני בעצם שולח לו פקודה שנקראת bang, שזה אומר פעל, וכדי לעשות את הפעולה הזאת אני עכשיו אצור פה כפתור שזה נקרא button, לחצתי על B, למי שרוצה אני יכול גם להגיע אליו דרך האקספלורר, ללחוץ button ולגרור אותו פנימה. מה שאני אעשה עכשיו אני פשוט אחבר אותו פנימה לתוך האינלט שנמצא בקטע אדום, ומה שבעצם הוא יגיד לאובייקט זה תעשה את הפעולה שלך, לא משנה מה היה לך כרגע בפנים, תעשה את הפעולה, והוא בעצם יוציא לי בחזרה. אנחנו נשים פה את הפרינט ושנראה את הדבר הזה קורה, ונעבור למקס ווינדו. אני רק אעשה פה קליר כדי שתבינו מה הולך. עכשיו כשאני אלחץ על הבטן הזה, משהו ישלח לי החוצה, זה פקודה שנקראת bang, שמה שהיא עושה, היא אומרת לאובייקט יפעל, ומשהו יפעל, אנחנו רואים פה, הוא הוציא לי את ה-19, שזה במקרה המספרים שהיו לו קודם. אם עכשיו הייתי משנה פה את ה-2 הזה ל-3, אתם רואים שהאוטפוט עצמו לא משתנה, אבל כשאני עכשיו לוחץ על הבנג, הוא כן משתנה. דבר ראשון, גם משתנה לי בתוך הפרינט, וגם משתנה לי באובייקט החוצה. זאת אומרת, כל דבר כזה שעושה בנג, הוא יוצר פעולה. הוא אומר, אוקיי, אני עכשיו, יש לך כבר את כל הדברים שאתה צריך לדעת, תעשה את הפעולה שביקשתי ממך. אז מחקנו את הבנג הזה, ורק כדי שתראו בכלל איך זה נראה, אני אחבר את הפרינט עצמו. אני יכול לעשות את הדבר הזה, אני יכול לקחת עכשיו כזה פאץ' קורד ולהחליט שאני לוקח את הירוק ולחבר אותו במקום לפעולה של הפלוס, אני אחבר אותו לבנג, ואתם תשימו לב במקס ווינדו שאני מקבל באמת את הפעולה שיוצאת החוצה, זה הבנג. אז יש לנו באמת את עושה פעולה, ואנחנו רואים שהוא מחולל את הפעולה שמוציאה החוצה גם את האוטפוט. ובואו נראה איך זה מתקשר אלינו לגייט. הגייט שאמרנו שבעצם מסנן דברים. דרך אגב, מי שמתעסק קצת עם תוכנות אחרות, זה מאוד מאוד דומה לפעולה של if. יש לנו גם קוד שנקרא if פה בתוך מקס, אבל הדרך הרגילה שאנחנו עובדים בה זה בדרך כלל עם הגייט. ואנחנו ניתן דוגמה עוד שנייה. אנחנו רואים שגם בגייט יש לנו כזה מצב שהוא כחול של הקולד, ומצב אדום. במקרה הזה דרך אגב זה שונה מבחינת הצדדים, זה שונה לנו מימין לשמאל. אנחנו רואים שפה השמאל הוא זה שמבצע את הפעולה, בגייט דווקא השמאלי הוא לא מבצע פעולה,
אנחנו ראינו מה כן הוא עושה, הוא משנה את ההתנהגות עצמה של האובייקט, האובייקט הזה של הגייט. ברגע שאני עכשיו נלחץ על 1, אני יודע שאני פתחתי אותו. מה שכן, אני פתחתי אותו לאיזשהו אינפוט שאני רוצה להכניס פנימה, והאינפוט הזה זה מה שנכנס באינלט הימני, שהוא ההוט, שהוא האינלט החם שדרכו מתבצעות הפעולות, ואנחנו ננסה עכשיו לחבר פה אינטג'ר כזה. לחצתי על I במקלדת, ואנחנו נראה דרך הפרינט. כרגע הגייט אמרנו שהוא פתוח, אני אוודא את זה, אני לוחץ עליו כמה פעמים, כמה שבא לי. כרגע הגייט נמצא פתוח, וכל מה שאני אעביר דרך האינלט הימני אמור לצאת החוצה. ואנחנו נראה את זה. הנה אנחנו רואים במקס ווינדו מהפרינט, אנחנו יכולים לראות שכל האינפוטים יוצאים החוצה. עכשיו שימו לב, אמרנו ש0 סוגר את הגייט, אבל כרגע הוא כן יוצא החוצה. זאת אומרת, יש לנו הבדל בין האינלט הימני לאינלט השמאלי. אם אני רוצה לסגור את הגייט, אני צריך לעבוד על האינלט השמאלי ולא על האינלט הימני. אוקיי? למשל, ניתן עכשיו סגירה של הגייט, ותשימו לב שאני עכשיו אשנה פה את הדבר הזה, ושום דבר לא יוצא החוצה. זאת אומרת, הוא לא עונה על הקריטריון, לצורך העניין הקריטריון של 1. בואו נראה מתי אנחנו מקבלים את ה-1 וה-0 האלה, שבאמת עוזרים לנו להשתמש בגייט. הוא לא, כרגע הוא סגור. אז בואו באמת נשתמש בו קצת. דיברנו קודם, קצת דיברנו קודם על הנושא של ארגומנטים. אני טיפה ארחיב עכשיו את הגייט הזה. אני לוחץ עליו פעמיים, זה בעצם מכניס אותו למצב עריכה, ואני אומר, תן לי אאוטלט אחד. זאת אומרת שאני אקבל אאוטפוט אחד שלו, ואמרנו שהארגומנט השני זה ה-initial state 1, ואני לוחץ עליו, ואתם רואים, הוא נותן לי גם הסבר מה זה כל דבר. specified which outlet is initially open. אם אני עכשיו טוב 0, לצורך העניין, אז זה בעצם אומר לי, שום אינלט בעצם לא יהיה פתוח. טוב, אז ניתן עכשיו ארגומנט של 0, ומה שאנחנו מניחים זה שכרגע באמת הוא יהיה סגור, וננסה את זה, נראה שהוא באמת סגור. אני משנה פה את הערכים ושום דבר לא קורה. כשאני אשנה את הדבר הזה לאחד, נראה שהוא באמת נסגר. אז אני רגע, מה שאני אעשה, אני לוחץ על Alt ואני גורר אותו, וקיבלתי עוד אובייקט כזה, שאני בעצם הולך עכשיו לחבר אותו לאיזושהי פעולה שמה שעשינו פה. אנחנו חיברנו פה את המספר 7 למספר 3. שימו לב, אומנם כתוב פה 12, אבל אנחנו כבר שינינו אותו. אם אנחנו רוצים לחזור למצב ההתחלתי שלו, אנחנו יכולים להיכנס פנימה, למחוק איזה אות, או להחזיר איזה אות, ללחוץ Enter, ועכשיו באמת הוא יחזור לי למצב של 12, ואנחנו נראה שבאמת 16 ועוד 12 שווה 28. אבל אני באמת רוצה רגע לעשות שהוא יהיה פלוס 5. וברגע שבאמת שיניתי אותו ל5, כרגע כל מה שיכנס פנימה יהיה 5. באותו רגע נהפוך ל-0, ואתם רואים באמת ש-0 פלוס 5 שווה ל-0. ואני רוצה לעשות עוד פעולה על המסר הזה שיצא החוצה, ואני רוצה לבדוק אם מה שיצא החוצה הוא גדול מאיזשהו מספר. ויש לנו באמת אופרטורים כמו שיש בשפות אחרות של גדול מ. אני מזכיר, לחצתי על n כדי ליצור אובייקט חדש, new object, ואני אוסיף לו ארגומנט של 10. כמובן זה גדול מ-10. אם אני רוצה לעשות גדול או שווה, אני צריך להגיד לו לעשות את הדבר הזה. אנחנו רואים גם פה שיש לי כל מיני הצעות למה שאני אומר. יש לי או גדול או שווה. במקרה הזה אנחנו נעשה גדול, רק גדול, ונבדוק אם המספר שנכנס הוא באמת גדול מ-0. ואנחנו נחבר, דרך אגב זה לא משנה, כי אמרנו אנחנו לא משנה לאן נחבר כרגע את
את הגדול מ-10 הזה, אם זה לפה, או שזה יהיה מפה. בסופו של דבר אתם רואים ששניהם עכשיו יתחברו, אני פשוט אקבל עכשיו שני מספרים, שני אינפוטים, ששניהם בסופו של דבר יהיו אותו דבר, כי אמרנו שמה שיוצא החוצה מפה זה output incoming or enter number. enter number זה דברים שאני משנה בעצמי באמצעות העכבר או באמצעות המקלדת, וגם מה שיכנס עכשיו פנימה זה מה שיצא החוצה. ככה שכל המטרה בעצם של האובייקט הזה הייתה רק לקבל איזשהו פידבק. אני יכולתי עכשיו לבוא ולמחוק אותו, ובמקום זה לחבר ישר את מה שיוצא החוצה מפה, לבדוק אם 0 פלוס 5 גדול מ-10, ובואו נבדוק. אז רגע, מה הוא אמור לתת לי? בואו נבדוק מה הוא אמור לתת. אני יודע שהאינלט השמאלי שלו כרגע הוא חם, זה אומר שהוא זה שמבצע את הפעולה. אנחנו רואים גם שהוא עושה את הטריגר של הקלקוליישן, והאינלט הימני הוא אינלט כחול, שבעצם משנה לי גם את הארגומנט שהכנסנו פנימה. אם קודם עשינו את זה לחיבור, אנחנו עושים את זה פה לאופרטור של גדול או שווה. וכרגע אנחנו נשאיר את זה ככה, אבל ברמת העיקרון שתכירו שזה בעצם ככה זה עובד. ואנחנו נבדוק, אז בואו אנחנו נחבר את הפרינט הזה, אנחנו רגע נעשה delete ל-touch code ונחבר את הפרינט, במקום לגייט שבדקנו קודם, נחבר אותו פה. ואני עכשיו אעשה איזושהי פעולה, אני יכול ללחוץ על הבנג כדי להוציא את הדבר האחרון שיצא, אני יכול אבל גם לשנות פשוט את המספר, ואני אכנס עכשיו בלוק, ואני אכתוב פה 1, כמובן ש1 פלוס 5 קטן מ-10, סליחה, ולכן הוא יוציא לי 0. מה זה 0? 0 זה האוטפוט של הגדול מ-10, שאומר לי שלא, הוא לא גדול. הוא נותן לי בעצם עכשיו שני ערכים, אנחנו נבדוק את זה עכשיו, למשל ניתן לו 6, ואנחנו רואים שהשש, זה שמעליו זה פשוט נלחץ לי קודם, השש כן מוציא לי 1, 1 אומר לי כן זה נכון זה true, וזה מה שנקרא דרך אגב בולין, שהוא נותן לי או 0 או 1, במקרה הזה זה הסוג של האובייקט שזה מה שהוא מוציא לי, וזוכרים את ה-0 וה-1 שהשתמשנו פה קודם בגייט, הנה אימפלמנטציה מאוד מאוד נוחה להשתמש ב-0 וה-1 האלה שיוצאים מתוך הגדול מ-10. אז אנחנו באמת נעתיק רגע, העתקנו קודם את הגייט, ואנחנו נגיד לו שאם זה 0, אז תסגור את הגייט. כמו שראינו קודם, כשאנחנו לוחצים על 0, אנחנו רואים שבבלון, דרך אגב הבלונים האלה, עכשיו אני נזכר, הבלונים האלה מופיעים רק במצב של עריכה. זאת אומרת, אם אני עכשיו אעשה פה לוק, אני עומד מול הדבר הזה שעה ולא יקרה שום דבר. אז יש לי באמת הבלון הזה, אני רואה שהוא כרגע currently closed, אם אני אלחץ פה 1, הוא יהיה פתוח. אז אנחנו באמת נשתמש בזה. ומה שאני רוצה לעשות, זה פעולה מאוד מאוד פשוטה. אני רוצה בעצם להגיד לו דבר כזה, אם החיבור של שני המספרים שעשינו, 5 ו-6, גדול מ-10, תוציא אותו החוצה, כדי שנוכל לראות אותו. וכדי שנוכל לראות אותו, אני במקרה הזה לא אשתמש בפרינט, אלא בקופסת המסר, שאמרנו קודם שאנחנו יכולים להשתמש בה. יש לה עוד שימוש מאוד מאוד נוח, של במקום להתחיל עכשיו להתעסק עם פרינטים בכל פעם שנרצה לראות איזושהי אינדיקציה למשהו שקורה, אנחנו יכולים להשתמש גם במסאג' בוקס. אז בואו נבדוק רגע מה קורה כשאנחנו שולחים איזשהו מסר, ואנחנו ניצור את המסר הזה פה במסאג' בוקס אחר, ניתן לו 12 נניח, ואני אחבר אותו אל המסאג' הזה. ואני עכשיו, וכדי לקבל איזושהי אינדיקציה על מה שקורה, אנחנו גם נחבר לפה את הבטן הזה. אני לחצתי על B כדי לקבל את הכפתור, והכפתור הזה מה שקורה כל פעם שהוא מקבל בנג של פעולה, הוא צובע את עצמו בצהוב.
לרגע, כמובן, הוא לא נשאר בצהוב כדי שנוכל לראות את הדבר הזה מתמשך על פני כמה זמן. והנה, אני עכשיו אתן פה רגע את ה-12 הזה, ושום דבר לא קורה. למה לא קורה? ככה, אמרנו פה, אני עומד רגע על האינלט השמאלי של המסאג' ואנחנו רואים פה שזה trigger the message set changes it. set זה אומר אם אני עכשיו הייתי כותב פה לפני ה-12, הייתי אומר פה set 12, שימו לב מה יקרה, הופה, הוא הופך ל-12. אבל אתם שמים לב שלמרות שעכשיו לחצתי לדבר הזה ומתחבר פה עכשיו בפאץ' קורד ואני יוצא החוצה מהמסאג', שום דבר בעצם מבחינת פעולה לא קרה, הוא לא מוציא לי שום דבר. וזה בגלל שכרגע כתבתי פה set. אם אני עכשיו אשנה את הסט הזה, אמחק אותו ואני אהפוך את זה רק ל-12, אתם תראו שברגע שיש לי בתוך המסאג' בוקס, קודם לא היה לי, אני עכשיו אנסה למחוק אותו ואתם תראו, לא היה פה שום דבר, הוא בעצם מה שהוא עשה, הוא הפעיל קופסה של מסר שהיא הייתה ריקה, זאת אומרת מפה לא יצא שום דבר, כי המסר עצמו הוא ריק, הוא בלנק. אם אני הייתי עכשיו כותב פה רונן, אז מה שהוא היה מוציא החוצה, כמובן זה רונן. אבל מה שאני רוצה, אמרנו שאנחנו רוצים איזשהו אובייקט שהוא במקום הפרינט, וזה אנחנו לא רואים שאפשר לעשות את הסיפור הזה של הסט, להגיד לו set 12 ולשנות אותו. זה דרך מאוד מאוד נוחה, אבל מה שעוד יותר נוח, אנחנו רואים פה שהאינלט הימני שלו מקבל בעצם מסרים והוא אומר set message without output. זאת אומרת, הוא מקבל את המסר שנכנס אליו, הוא משנה את המסר למה שהוא היה, זאת אומרת למה שנכנס, אבל הוא לא מוציא החוצה שום דבר, ואנחנו נבדוק את זה עכשיו. שוב, אני אלחץ על I כדי לחבר אותו החוצה. דרך אגב, לא דיברנו על האינט הימני שלו, והאמת היא שאין כל כך מה לדבר, זה לא משהו שמשתמשים בו, והאמת שלא יצא לי בחיים להשתמש. מה שהוא עושה הוא נותן איזשהו בנג ברגע שהלחצן של הטאב נלחץ. אנחנו לא נדבר על זה כרגע. בכל אופן, אז באמת חיברתי לתוך המסאג' הזה כרגע איזשהו מספר, וכשאני אשנה את המספר הזה, שוב פעם, אני עובר כל פעם מלוק לאן לא, שימו לב שאני עכשיו במצב נעול, כשאני משנה את המספר הזה, הוא ישנה לי את המספר, אבל תשימו לב על הבטן למטה, שום פעולה לא מתרחשת. והדבר הזה הוא מאוד מאוד עוצמתי, בגלל שאני עכשיו יכול, במקום להשתמש במקס ווינדו, אני יכול עכשיו לחבר אל הגייט הזה, במקום, זה אני גם אמחק, במקום לחבר אל הגייט את הפרינט, אני רוצה לקבל בתוך מסאג' את מה שאני רוצה לקבל. אז אני מזכיר, כל הפעולה שעכשיו אנחנו מנסים לעשות זה לבדוק אם המספר הזה ועוד המספר הזה, כי אמרנו שאנחנו מחברים את שניהם ביחד, הם גדולים מ-10. אם הוא יהיה גדול מ-10, אז כמובן שהוא יוציא לי 1, הוא אמור לפתוח את הגייט, ובגלל שהגייט פתוח, אז מה שהוא אמור להוציא החוצה, מה שאנחנו רוצים לקבל בסופו של דבר זה את המספר שיוצא מהפעולת החיבור. זאת אומרת, איזה מספר זה, על מה אנחנו מדברים. ובואו נבדוק אם זה עובד, אוקיי? אז אני אשנה פה רגע את המספר, רק כדי שיהיה לנו איזשהו אופן התחלתי, אני רק אסגור את הגייט לגמרי, ומה שנעשה, אני פשוט אשנה את המספרים, ניתן פה מספר למשל 4, ואנחנו רואים ששום דבר לא קורה. הפרינט אומר לנו שהוא לא גדול מ-10, כי אנחנו רואים ש-0 זה false, ולכן הגייט סגור. הגייט סגור זה אומר שמה שנכנס פה פנימה דרך הגייט לא יצא החוצה. אבל מה יקרה אם אנחנו נעביר את זה כן למספר שהוא יותר גדול מ-10, למשל 11, 6 ועוד 5 שווה 11. ואנחנו רואים שאומנם הגייט נפתח, אנחנו רואים הגייט פתוח, נכון? אבל המסאג' בלוק לא השתנה. זה אומר
לא יצא לנו החוצה המסר שרצינו. ולמה זה קורה? וכאן אני חוזר למה שאמרנו קודם, לנושא של סדר הפעולות בתוך מקס. אמרנו שהסדר פעולה בסופו של דבר תלוי בסדר של האובייקטים אחד לגבי השני, אבל יש פה עוד סיפור מעניין. מקס, בגלל שיש פה כל מיני פעולות שאמורות להתבצע בו זמנית, היא עובדת גם על פי איזשהו סדר פעולה מונח מראש. למשל, במקרה שלנו, אנחנו רצינו שהפעולה הראשונה שהוא יעשה זה לבדוק אם הוא גדול מ-10, ואז הוא יפתח לנו את הגייט. ברגע שהגייט יהיה פתוח, אנחנו רוצים שהמספר שיוצא החוצה בעצם יצא החוצה. אבל מה שקרה לנו עכשיו זה פעולה הפוכה. הוא קודם כל הכניס לנו את המספר, ולפני שהוא בדק בכלל אם זה היה שווה ל-10, קודם המצב היה סגור, אז הוא לא הוציא החוצה שום דבר. ורק אחרי זה הוא בדק אם המספר גדול מ-10, וכרגע הוא פתח את השער, את הגייט. ואנחנו באמת נראה שאם עכשיו אני אנסה, ברגע שהגייט עצמו קיבל כבר את הגדול מ-10, אם עכשיו אני אנסה לשנות ל-7 פלוס 5 למשל, שהוא גדול מ-10, אני כן מקבל את המספר 7 פלוס 5. ובואו נראה איך אנחנו יכולים להתגבר על הסיפור הזה. הסדר פעולות של לייב הוא תמיד נעשה מלמעלה למטה, וזה חשוב לזכור, מלמעלה למטה. זאת אומרת, אם אני עכשיו ישנה פה איזשהו סדר, נניח הייתי שם את הגדול מ-10 הזה למעלה, אז בעיקרון, ועכשיו ננסה שוב פעם, באמת שאת הניסוי הזה אף פעם לא ניסיתי, אז אפשר לבדוק עכשיו. בעיקרון, כרגע סגרתי את הגייט, בעיקרון כרגע שאני אשנה את המספר פה, הוא אמור לשנות. ולא, הוא לא שינה. ראינו שהוא לא שינה. הוא לא שינה. מה שבאמת מאוד מאוד חשוב זה לעבוד על פי העיקרון השני. העיקרון השני אומר מימין לשמאל. זאת אומרת, אם אני עכשיו מחבר איזשהו אובייקט, לא משנה שהוא נמצא מלמעלה או למטה או דברים כאלה, הוא בעצם, מה שהוא עושה הוא את הדבר את הפאץ' קוד שנמצא מימין, הוא זה שיקבל את המסר ראשון, הוא זה שיעביר את המסר ראשון. ואנחנו רואים פה שבאמת הפאץ' קוד שנמצא מימין הוא זה שיעביר את המסר, ורק אחריו הפאץ' קוד שנמצא משמאל העביר את המסר שלו. ואני רואה שאנחנו בלחץ זמן, אז אם אתם רוצים להמשיך אחרי עוד איזה חצי שעה, מה שאתם רוצים. אני חושב שאני אמשיך, ומי שירצה יוכל לעזוב, ואחר כך פשוט נפרסם את הוידאו, כי בכל אופן הדבר הזה גם ככה מתנהל כמו אופליין. אז איפה היינו? אמרנו בעצם שכל הפעולות נעשות מימין לשמאל, וכדי ליצור איזשהו מצב באמת שזה יעבוד, אני צריך קודם להעביר את הגדול מ-10 ימינה, ורק אחר כך, ובעצם אנחנו רואים עכשיו שהפאץ' קוד נמצא מימין, ואז הוא נמצא משמאל. ואנחנו באמת נבדוק את זה, נסגור את הגייט רגע, ונשנה את המספר פה ל-7 פלוס 5, שזה מן הסתם גדול מ-10, מה קרה פה? למה הוא לא השתנה? כן, הוא השתנה, 7 פלוס 5, לא השתנה. כמו שדניאלה מצביעה, באמת הוא מספר 13, שזה לא 7 פלוס 5. ואנחנו ננסה לעשות את זה שוב. דבר ראשון, אנחנו רואים שבאמת הדבר שיצא מתוך הגדול מ-10 זה שהוא גדול מ-10, הוא כן נתן לי את הפעולה, ואנחנו רגע שוב פעם נסגור את הדבר הזה. ודרך אגב, זה משהו מאוד מאוד חשוב במקס, כל הסיפור הזה של לנסות להבין איפה הבעיה ומה בתוך הפאץ' שהכנו לא מסתדר טוב. אז אני לצורך העניין רגע יזיז פה
נמחק את הפרינט הזה, וננסה שוב. ניתן פה רגע 12 פלוס 5, הופה, פעם זה כן עובד, כנראה שלא לחצתי כמו שצריך קודם, ושימו לב, אני קודם סגרתי את הגייט כדי לוודא שזה באמת עובד, אבל משהו שבכלל אנשים שמתכנתים אוהבים מאוד מאוד שיש להם סדר בעיניים, והדבר הזה הוא ממש ממש לא סדר. מה שאנחנו רואים פה זה בלגן אחד גדול של כל מיני חוטים וכל מיני דברים שמתבצעים, ואם אנחנו רוצים להתחיל לשנות דברים על פי סדר שלהם, ואנחנו נתחיל להזיז דברים מימין לשמאל ולעשות דברים כאלה, אנחנו לא נצא מזה בחיים, ולכן בשביל זה בדיוק יש לנו אובייקט שנקרא טריגר, ואני עכשיו לוחץ על N כדי New Object, ואני קורא לו טריגר, ומה שהוא בעצם עושה, הוא לפי הארגומנטים שלו, הוא קובע איזשהו סדר פעולה שמתבצע. והסדר פעולה אמרנו זה מימין לשמאל, אז אנחנו רוצים, דבר ראשון, אנחנו רואים פה גם את הפורמט וגם את הקונסטנט, שזה הארגומנטים שלו. אני רוצה שדבר ראשון מה שהוא יעשה, הוא ישלח לי בנג. זה הדבר האחרון שהוא עושה, כי אמרנו שזה מימין לשמאל, וגם בתוך הטריגר, הסדר של הפעולות, זה מתבצע ככה. והדבר השני שאני רוצה לעשות, זה שהוא יוציא לי את המספר השלם שהכנסנו פנימה. מה עוד אנחנו רוצים שהוא יעשה? לצורך העניין בואו נתחיל בזה. אבל כרגע הטריגר, אנחנו רואים שאמרנו לו לעשות שני דברים. דבר ראשון, הוא יוציא לנו מספר, והדבר השני שהוא יעשה, הוא ייתן לנו גם איזשהו דבר כזה של בנג, תעשה לי איזושהי פעולה. ובאמת נחבר אליו מספר. דרך אגב, אם לא הייתי מחבר אליו מספר, אז המספר הזה שהיה יוצא היה פשוט 0. זה הדיפולט שלו. ומה שהוא בעצם אומר, הדבר הראשון, ברגע שנכנס פה משהו לתוך הטריגר, בוא תעשה לי ככה וככה דברים. דבר ראשון, תוציא לי את המספר שנכנס. אם זה לא היה מספר, דרך אגב, באמת עכשיו שם פה message box, שכתוב בה something. אוקיי? עוד נושאים. והייתי מחבר אותה פנימה. אנחנו עכשיו ננסה שוב פעם את הסיפור הזה עם ה-message box, נחבר את ה-outlet ל-inlet הימני, כדי שיהיה לנו באמת הבנה מה קורה פה. אני כותב פה something, ואני רואה שבאמת מה שקיבלתי פה זה bang. אז מה זה? למה? דבר ראשון, הבנג אמרנו שזה הפעולה השנייה שאנחנו מחפשים, והאינטג'ר זה הפעולה הראשונה, אבל את האינטג'ר אנחנו לא רואים. וזה בגלל שהטריגר, כל הרעיון של הטריגר, זה שהוא מוציא לנו דברים בסדר מסוים, ואנחנו יכולים לראות באמת שיש לי שני אאוטפוטים, שני אאוטלטים, שאם אני עומד עליהם כרגע אנחנו רואים ששניהם חמים, שניהם מבצעים איזושהי פעולה, והוא גם כותב לי מה הסדר. זאת אומרת, output order 1 הוא נותן לי integer, וה-output order 2 הוא נותן לי את הבנג. ועכשיו אנחנו ננסה את זה ונחבר גם אליו, אנחנו נחבר כזה message box ונכתוב פה something. ושימו לב מה קרה פה בתוך Max window. הוא אומר לי, שמע, האינלט שהוצאת עכשיו, הוא חסר את הארגומנט שביקשת, אין פה שום מספר, בעצם מה שהוצאת פה החוצה זה something, זה לא מה שאתה רוצה. ואם אנחנו באמת נוציא פה כן מספר, אנחנו רואים missing argument for message int, חייב להגיד, לא רגיל לכתוב את זה ככה, תמיד כותבים קיצורים, אז בואו באמת נזכיר פה רק את הקיצורים של integer זה i, של bang זה d, וגם לטריגר עצמו, בגלל שמשתמשים בו כל כך הרבה, יש קיצור משל עצמו שזה פשוט t. לא, שתוק. כל פעם הוא
כל פעם הוא מנסה להשלים מחדש את מה שזה, ואני כותב פה Enter, ואתם רואים טריגר, דבר ראשון תוציא לי I, רואים אני אגדיל את זה טיפה, דבר ראשון תוציא לי I, שזה המספר שאמרנו, דבר שני, תיתן לי בנג, והבנג הזה דרך אגב אמרנו שהאופציה הכי טובה כדי לוודא שבאמת קיבלנו בנג, זה הבטן, הדבר הזה שברגע שהוא יקבל בנג הוא מואר. אז בואו ננסה את זה. אני עכשיו מוציא פה, ניתן פה 2, ושימו לב שוב פעם שאני עושה את זה, דבר ראשון הוא יקבל את ה-2, אחר כך הוא יקבל את ה-0. ואיך אנחנו יכולים לבדוק את זה, באמת שזה הסדר שאנחנו מבקשים? אז בואו תראו משהו. אם אנחנו נחבר פרינט, אנחנו עכשיו נחבר פרינט לשני האוטפוטים פה. מה שאנחנו נקבל בתוך המקס ווינדו, ואני רגע נראה אותו, מה שאנחנו נקבל פה זה בעצם את שני האובייקטים, לא אובייקטים, שני המסרים, אחד אחרי השני, וכמובן שזה יהיה בסדר שבו הם יתקבלו, וזה, הדרך הזאת זו שיטה מאוד מאוד טובה כדי להבין מה הסדר הפעולות שבו מתבצע במקס. אנחנו מחברים את פרינט פשוט לכמה אאוטלטים של כל מיני אובייקטים, ואנחנו פשוט משנים דברים. אני עכשיו אשנה את 2, אנחנו רואים שהדבר הראשון שהוא הוציא זה 3, והדבר הבא שהוא הוציא זה הבנג. טוב, אז בעצם איך אנחנו יכולים להשתמש בדבר הזה, במה שלמדנו כרגע? אמרנו שמה שאנחנו מחפשים פה זה איזשהו עניין של סדר פעולות, ולכן מה שאני אעשה פה זה גם כן עניין של סדר פעולות. אני אגיד לו דבר ראשון, T של טריגר. דבר ראשון מה שאני רוצה זה מספר שקיבלתי הוא זה שיפעיל, ואני לוחץ פה אינטג'ר, בעצם אני מקבל שני מספרים, כמו שבעצם הייתי מקבל מפה, הייתי מקבל פעם אחת מספר לזה ופעם אחת מספר לזה, ובמקום לעשות את הסבתוכה הזאת של כל הפאץ' קוד שכולם יוצאים מאינלט אחד, את זה שאני רוצה אותו דבר ראשון, לא, סליחה, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות פה זה בעצם את הבדיקה אם הוא גדול מ-0 כדי לפתוח לנו את הגייט. אז יש לנו באמת, אנחנו רואים שה-output order 1 is integer, ובאמת במקום לחבר אותו ישירות לגייט ולזה, אני אחבר אותו דרכו דרך הטריגר. ומה שאני עושה, אני בעצם עושה פה מעין X כזה, מעין הצלבה. האורדר, המסר שיגיע שני בסדר, הוא זה לא, סליחה, אוי, חיברתי אותו לארגומנט של הגודל של מה שאנחנו מנסים לבדוק. במקום זה אני מחבר אותו לגייט, שזה בעצם מה שאנחנו רוצים שיצא בסופו של דבר מהגייט. אז שוב, בואו נעשה פה סדר. מה שאנחנו עושים זה 12 נכנס לאובייקט הזה, אמרנו שמה שמתחבר אליו, בגלל שזה פלוס, זה 5, 12 ועוד 5 שווה 17, 17 יוצא, דבר ראשון, בתוך הבדיקה אם הוא גדול מ-10, 17 גדול מ-10 כמובן, הוא פותח לנו את הגייט לפי המספר 1, והדבר הבא, אמרנו מלמעלה למטה, זאת אומרת, דבר ראשון, הוא יסיים את כל מה שמתבצע פה בשרשור, כל מה שהוא יכול לעשות, כל מה שלא תוקע אותו, כרגע הגייט הוא משהו שתוקע, זאת אומרת, הדבר הזה האוטלט של הגייט הוא תלוי בעוד משתנים אחרים שאני רוצה לעשות ממשהו מלמעלה. אבל כל מה שאמרנו, כל מה שמקס יכולה לעשות באותו שרשור של זה, דבר ראשון, היא תעשה את כל השרשרת, ורק אחרי שהיא תסיים, ניתן דוגמה. אני חושב שהדבר הכי טוב זה לתת דוגמה. נעשה פה חיבור של 2 וניתן פה מספר, שוב לחצתי על I, ואחרי הדבר הזה אני אתן פה עוד איזשהו, עוד חיבור, אותם חיבור, בעצם נחבר את כולם ביחד. בעצם מה שאני אמור לקבל פה זה 8 כמובן, אם אני שולח פה 0, כן? ואני אתן פה message כדי שנוכל לבדוק אותו, וכמובן שכשאני אלחץ על 0 אני אקבל 8,
אבל אם אני עכשיו אעשה פה גם כן איזשהו נושא של טריגר, אני לוחץ על Alt כדי להעתיק אותו, ואני רוצה לקבל אותו קודם, ורק בפעם הראשונה לעשות את הפלוס 8, רק דבר ראשון, ורק הפעם בדרך הבאה, באינטג'ר הבא, אני רוצה לעשות פעולה טיפה שונה, אני רוצה רק להוסיף לו 6 דבר, וגם את זה אנחנו נחבר במקום לפה, במקום המסאג' בוקס הזה, אנחנו נחבר אותו לפרינט, כדי ששוב נוכל לראות את סדר הפעולה. אז אנחנו נחבר את שניהם ביחד, ומה שאני מצפה לראות פה, דבר ראשון, הוא יקבל את המספר, הוא יוציא אותו מהאוטלט הזה, והדבר הראשון שהוא יעשה, הוא לא יעבור לפה, יעשה פלוס 2 ואז יוציא לי עוד פעם את המספר מהצד השני, אלא הוא ילך עד הסוף כמה שהוא יכול למטה, ורק אחרי שהוא סיים את סדר הפעולות שהוא יכול עד למטה, זאת אומרת הגיע לפרינט, הוא יתחיל את המהלך השני, זאת אומרת את האוטלט השני, ואנחנו זוכרים שהוא הולך מימין למטה, מלמעלה למטה, לשמאל מלמעלה למטה. ושוב אנחנו נבדוק את זה, ניכנס רגע למקס ווינדו וניתן פה את המספר 1 לצורך העניין, ואנחנו רואים שבאמת הדבר הראשון שהוא עושה הוא מחבר לי 9, ורק אחרי שהוא חיבר את ה9 הוא עובר לצד השני ועושה 7, זאת אומרת 1 ועוד 6, 7, 1 פלוס 8 זה 9. אז בעצם מה שקורה גם לנו עכשיו עם הגייט שלנו, הדבר הראשון שהוא עושה הוא בודק אם זה גדול מ-10, הדבר כמובן שהוא עובר הלאה למטה לתוך הגייט, משנה מה שהוא צריך לשנות, ובעצם מסדר הפעולות שלו הוא סיים, כי ראינו קודם שהגייט עצמו לא מוציא output מהאינלט השמאלי, שרק קובע את אופן השימוש בו. ואחרי שהוא סיים את הפעולה הזאת הוא יעבור שמאלה, מימין לשמאל, אני רואה האוטלט אמור להוציא לי עוד פעם את המספר שנכנס פנימה, והוא אמור להיכנס לתוך הגייט. הגייט אמור להיות פתוח כל זמן שהמספר יהיה גדול מ-10, ואנחנו נראה אותו על המסאג' בוקס. ובואו נבדוק את זה, ניתן פה מספר גדול להחריד, 200, ואנחנו רואים שבאמת זה 205. כדי לראות בטוחים אנחנו נסגור שוב את הגייט, ניתן לו 0 ושוב ניתן פה 201 ואנחנו רואים שהוא נפתח. איזה כיף. אז אנחנו רואים שיש פה איזשהו סדר פעולה שכל מקס עובדת לפיו. אני רק רוצה לתת לכם איזשהו דוגמה למשהו שבדרך כלל לא עושים. אנחנו סתם ניקח את המספר הזה גם כן, פלוס 12, ניתן לו שני מספרים, גם לחצתי על I כדי לקבוע מספרים, ואני אעשה פה פעולה מאוד פשוטה של חיבור של פלוס 12, 1 פלוס 12 שווה 13, ראינו את זה כבר, אבל מה יקרה אם נחבר את 13 הזה אל 1? ברמת העיקרון מבחינה תיאורטית מה שאמור לקרות זה ש1 פלוס 12 שווה 13, ואז 13 האחד הזה הופך ל-13, שיוצא חזרה ל-12, זה אמור לצאת 25, ואז 25 עובר לפה, ובעצם יצרתי פה לולאה שהיא אינסופית. ובואו נראה מה קורה. מה קורה ברגע שאני עושה דבר כזה? הופה. אתם רואים את האמירה הנוראית הזאת של הסטוק אוברפלואו. הדבר הזה אומר שבעצם יצרתי פה, תראו איזה מספר הגעתי דבר ראשון. עד שהדבר הזה הספיק להבין שהוא נמצא פה באיזושהי לולאה אינסופית, הוא הספיק גם לעשות איזה שהם כמה פעולות, אבל בעיקרון מבחינת המחשב כרגע הזיכרון שלי נגמר. כי הדבר הזה, כל פעולה שאני עושה במחשב, המחשב שומר לעצמו איזושהי פעולה. זאת אומרת, הוא מקצה בתוך הזיכרון מקום בשביל הפעולה הזאת, וזה תלוי גם לפי הסוג של המשתנים, תלוי בכל מיני דברים נוספים. אבל ברגע שאני עושה איזושהי פעולה כזאת שהיא רקורסיבית, זאת אומרת, פעולה שהיא חוזרת על עצמה וחוזרת על עצמה, בעצם עד אינסוף, המקום שלי לפעולה הזאת נגמר, ולכן
בכל מיני שפות אחרות אנחנו נקבל גם כן כל מיני אמירות כאלה של תשמע, הפאץ' הזה שהכנת משהו פה דפוק לגמרי, בחלק מהמקרים הוא יכול להקריס לגמרי או את מקס או את המחשב או דברים אחרים. במקרה הזה הוא פשוט שם לב לזה ואומר לנו, שמע, outlet are disabled until the message is clear. זה אומר, כל זמן שכרגע הדבר הזה פועל, אם אני אשנה פה דברים, הוא לא יוציא לי שום דבר החוצה. ואתם יכולים לראות שזה מה שקורה, באמת שום דבר לא יוצא החוצה. אני ינתק פה את אחד הדברים, ואתם תראו שכשאני לוחץ פה על ה-X הזה, אני שוב אוכל, תקתי את הכבל הלא נכון. טוב, את ה-outlet ל-inlet, ואני באמת רוצה עכשיו לבדוק כמה זה 0 פלוס 12, ואני נלחץ פה 0 פלוס 12, וזה כמובן יוצא 12. מה שעשינו בעצם בעצם התגברנו על הפעולה שהייתה קודם. יש לזה כל מיני, מי שעדיין רוצה לעשות כל מיני לולאות כאלו מוזרות, יש לזה חוקים ואפשר לעשות את זה, זה טיפה כרגע יותר מתקדם ממה שאנחנו עושים. בנושא של, דרך אגב, user interface, משתמשים בזה יחסית הרבה, כי אנחנו רוצים שכשאני מזיז נוב, אז גם נוב אחר שקשור לאותה פעולה גם כן יזוז, וכשאני אזיז את הנוב השני גם הוא יזוז, ולכן אני חייב לחבר את שניהם. אני אראה לכם דוגמה, הנה. למשל, אני עכשיו אתן פה את ה-Live dial, אותו אתם בטח מכירים כבר גם מההרצאה של יחזקאל, וגם כי ראיתם אותו כל כך הרבה פעמים בכל מיני פאצ'ים ובכלל בלייב עצמה, ואני אצור פה עוד אחד כזה. כמובן שכל מה שנכנס בתוך האינלט שלו, אנחנו רואים שהוא אדום, הוא מבצע את הפעולה שלו, ואם אני עכשיו נכניס לפה מספר, למשל המספר שסתם יצרתי פה, ואני אשנה, אני רואה שהוא באמת מקבל את המספר הזה ועושה איתו דברים. במקרה הזה הריינג' שלו, של הדייל הזה, הוא מ-0 עד 127, לכן כשאני עכשיו מעלה את זה עד אינסוף, לא יקרה שום דבר עד שאני באמת אחזור לאותו טווח. אבל לפעמים אנחנו באמת רוצים לעשות שני נובים ישפיעו אחד על השני, זאת אומרת כשאני יזיז אותו אז גם הנוב השני יזוז, ולכן אני רוצה לשנות אותו. אז הנה, באמת חיברתי את האוטפוט שלו לאינפוט של הנוב השני, וכשאני מזיז אחד השני גם יזוז. כמובן שזה לא יקרה בנוב השני. למה? כי הוא לא מחובר לנוב הראשון. ועכשיו אנחנו ננסה לחבר אותו, ומה אתם חושבים שיקרה? כמובן שראינו כבר את זה חדש. בעיקרון מה שהיה אמור לקרות פה עכשיו זה לולאה אינסופית. יכול להיות שבמקס 6 זה משהו שטיפה סידרו מהבחינה הזאת. זה חדש לי. בעיקרון דבר כזה לא מומלץ לעשות, כי זה לא חכם. ואם אני עכשיו אחבר גם את המספר הזה אליו, ולתת במקום ל-Live dial אני נותן למספר הזה, ואני מניח שעכשיו אנחנו כבר... לא? טוב, תשכחו מה שאמרתי. יפה, זה דבר חדש טוב לדעת. בעבר מה שהיה צריך לעשות, היה צריך באמת לבדוק שהדברים האלה לא קורים. בכל אופן, לא מומלץ. באמת שלא מומלץ לעשות כאלה לולאות. זה משהו שתמיד יכול לגרום לבעיות. אבל הבנתם פחות או יותר, אני מקווה, את סדר הפעולות ומה בעצם מתרחש פה. אז ראינו שבאמת אנחנו יכולים, דבר ראשון, לקשר כל אובייקט בניגוד לכל מיני שפות אחרות שאפשר לעשות פעולות של ספגטי, של מה שנקרא go to, של לעבור מסוף הקוד לאמצע הקוד ולחזור חזרה וליצור כל מיני לולאות. אנחנו יכולים בעצם לחבר כל אובייקט שנמצא על הפאץ' לכל אובייקט שנמצא על הפאץ'. זאת אומרת, יש לי עכשיו מהגייט, אני עכשיו יכול להגדיר בואו נראה מה הדבר הקטן שעשיתי עכשיו אמור לעשות. לפני שנבדוק את זה, אנחנו בעצם בודקים כמה זה המספר הזה ועוד 5, אמרנו שזה ה-right operand, מה
אמור להיות מתווסף למספר הזה. הוא אמור לבדוק אם הוא גדול מ-10, ברגע שהוא גדול מ-10 תוציא אותו החוצה. וברגע שהוא יוצא החוצה, אז המספר הזה שיצא מפה, זאת אומרת החיבור בין שני המספרים אמור להיות נקודת חיבור הבאה. ובואו נראה את זה. יש לנו 0, ו-0 כמובן שהוא לא גדול מ-10, ואנחנו נהפוך את זה רגע ל-6. 6 אמור להיות גדול מ-10, לכן אנחנו אמורים לקבל ב-right operand את ה-11. ואיזה כיף. עכשיו כל מה שאנחנו נחבר פה למעלה, זאת אומרת כל מה שאנחנו נחבר יהיה מחובר ב-11, 6 ועוד 11. ואם אני עכשיו אעשה את זה פעולה שהיא מתמשכת, זאת אומרת אני עכשיו אעלה את זה בזה, אתם תראו לאט לאט את המספר שיוצא מתוך הגייט, שהוא גדל בצורה כמעט אקספוננציאלית. שזה משהו מאוד מאוד נחמד, ורק ממחיש טיפה מה אנחנו באמת יכולים לעשות עם הדבר הזה. מה היה קורה למשל אם הייתי עכשיו מנסה לחבר, לקחת איזשהו כזה מודול של חיבור, ולחבר אליו מספר רגיל, ואת המספר הזה ישר במקום לשנות איזשהו מספר אחר שאותו הוא יהפוך את זה, אני רואה שאנחנו לא מצליחים לעשות את זה. הסיבה לזה, האמת שלא כדאי כרגע לדבר על הסיבה, זה טיפה מורכב, אבל בכל אופן דיברנו קודם על לולאות, מה יקרה אם אני עכשיו אעשה 0 פלוס 12, ואנחנו רואים שעוד פעם קיבלנו סטוק אוברפלואו בגלל הסיפור הזה שכל מה שמתקבל מפה הוא יוצר פעולה. אני מזכיר לכם, זה לא קרה כאן בגלל משהו אחד מאוד חשוב, כל מה שנכנס מכאן בסופו של דבר לא עושה שום דבר. הוא עושה בתוך האובייקט, אבל לא מוציא החוצה שום דבר, ככה שכל פעולה שאנחנו עושים היא יחידנית. אין פה איזושהי לולאה שהולכת וחוזרת כל הזמן, זאת אומרת עד אין סוף של פעולות, אלא כל פעם שאני עושה פעולה, הפעולה הזאת נגמרת בסופו של דבר בשלב הזה של שינוי הארגומנט של אותו פעולת חיבור. טוב, אז עכשיו שאנחנו יודעים את כל הדברים האלה, אפשר לעשות דברים מעניינים גם. ואתם רואים שלאורך כל השיעור, יש לנו פה באמת את ה-MIDI in ו-MIDI out. אני קצת טיפה אדבר על מה זה בכלל, איך מקס מתייחסת ל-MIDI. בסופו של דבר MIDI זה מספרים. אם אנחנו עכשיו נחבר, כמו שראינו קודם, את הפרינט, נחבר אותו ל-MIDI in, ואנחנו נקשקש קצת על המקלדת בתוך המקס. כרגע נפטרתי מה-overflow. אם אני עכשיו סתם מקשקש ככה בתוך אבלטון, נוכל לראות את זה, אני עושה פה פעולה קטנה, תתעלמו קצת ממה שאני עושה. נעשה לו top most. מה שאני בעצם עושה זה שהחלון כרגע, שאני מסתכל עליו, הוא יהיה תמיד למעלה. ואתם רואים באמת שזה מה שקורה. ואני עכשיו סתם אתחיל לקשקש פה כל מיני דברים, ואני מקשקש על המקלדת במחשב בתוך לייב. ואתם רואים שמה שמגיע מתוך ה-MIDI in זה כל מיני שורה של מספרים, 65, 100, 128, 65, 64, הדברים האלה זה מה שנקרא raw MIDI, ואיך שמקס מנתחת את ה-MIDI שמגיע מתוך לייב. דרך אגב, כשאנחנו עובדים במקס רגיל, אז בדרך כלל ה-MIDI הוא לא יהיה ב-raw, נקבל בכל מיני צורות, אבל ככה זה מתרחש בתוך Max for Live. לצורך העניין, יש לנו כאן כל מיני פקודות של clock, של MIDI clock, ויש פה פקודה של note on ו-note off, אבל כדי באמת לנסות להשתמש בדברים האלה, אנחנו צריכים לעשות משהו שנקרא parse. מה שהדבר הזה עושה בעצם אובייקט שלם של MIDI שנקרא MIDI parse.
שמה שהוא עושה הוא לוקח את ה-raw MIDI הזה ומנתח אותו ומחלק אותו לכל מיני סוגים של MIDI שבעצם נכנסים. אנחנו יכולים לראות באוטלטים את מה שאנחנו מצפים שיצא מתוך ה-MIDI פארס הזה. אז אנחנו רואים באמת שהאוטלט השמאלי ביותר שבו אנחנו בדרך כלל משתמשים הכי הרבה זה ה-Note On וה-Note Off, שזה יוצר לי מה שהוא מוציא החוצה. זה לא מספר אחד אלא ליסט, שאנחנו עוד מעט נדבר מה זה ליסט. זה בעצם רשימה של מספרים, ובעצם האוטלטים האחרים מראים לי כל מיני דברים, נותנים לי את המידי צ'אנל בראשון, נותן לי את הפיץ' בנד אם אני משתמש בפיץ' בנד, אפטר טאץ', פרוגרם צ'יינג'. בעצם מבחינת Max for Live רוב הדברים שאנחנו משתמשים בהם, בגלל שאנחנו עובדים עם מידי צ'אנל אחד תמיד, שאנחנו כבר נכנסים לתוך הצ'יין של סאונד ושל המידי, מה שאנחנו עובדים איתו זה בדרך כלל פיץ' בנד, פרוגרם צ'יינג' גם כן לייב מתעלמת מזה, אפטר צ'אט שאפשר להשתמש, קונטרול צ'יינג' זה כל הקונטרולרים שאנחנו משתמשים בהם. ובואו ניתן דוגמה. אני עכשיו רק נחבר לפה כמו שניסינו קודם את המסאג' בוקס לאינט הימני. אני אתן את הפוקוס על לייב, ואני רואה שכשאני לוחץ כרגע על F הפיץ' שלי הוא 65 והוולוסיטי זה 0. אם אני עכשיו משאיר אותו לחוץ, הוא נשאר על 100, אני עוזב, זה 0. בעצם אין Note Off ו-Note On בתוך Max, זה תמיד משתנה לפי הוולוסיטי. אז זה יפה, אז יש לנו בעצם יש לנו אינטרפטציה בתוך Max של מידי שמתקבל מתוך לייב דרך המידי אין הזה, ואנחנו יכולים להשתמש בו. אבל כדי להשתמש בו, כדי לשנות פה כל מיני דברים אני רוצה לשנות רק את הוולוסיטי או רק את הפיץ', אני חייב להפריד את הדבר הזה לשני ערכים שונים. ודיברנו קודם, אמרתי שזה ליסט, הדבר הזה, זה מאוד מאוד דומה למה שנקרא arrays בשפות אחרות. זה בעצם רשימה של כמה פרמטרים, שכדי לפרק אותה אני יכול ליצור מה שנקרא unpack, אובייקט שנקרא unpack, ואני מחבר בעצם את האוטלט שלו לאינלט הזה, ומה שאני אקבל פה זה את האלמנט הראשון, האלמנט הראשון מצד שמאל, האלמנט השני מצד ימין. צריך לשים לב לזה, ותמיד כדאי לבדוק, לפני שאנחנו עובדים עם אובייקטים במקס, תמיד כדאי לעבור על הדברים האלה, לראות הנושא של העזרה המובנית בתוך מקס, זה בכלל משהו ששווה לציין אותו ממש לטובה, לכל דבר. גם כשאנחנו ראינו קודם שכשאנחנו כותבים דברים, אנחנו מקבלים השלמה אוטומטית, כשאנחנו מנסים לעמוד על הדבר הזה, אנחנו מקבלים הסבר פחות או יותר מה הדבר הזה עושה. וגם בתוך מקס יש ממש פאצ'ים שלמים שכל המטרה שלהם זה לעזור לכם, ואנחנו יכולים להגיע לפאצ'ים האלה בעזרת לחיצה מקש ימני. אני רואה פה open unpack help. אני יכול גם להגיע לזה דרך, זאת אומרת, ללחוץ לוודא שהאובייקט הוא מסומן, לעשות control או command shift h, ומה שאני מקבל פה, אני כבר אזיז אותו, מה שאני מקבל פה זה ממש פאץ' שלם, שכל המטרה שלו בסופו של דבר זה להסביר לי מה אותו אובייקט עושה. ואנחנו רואים פה באמת שיש לי דבר ראשון את ה-unpack, ואנחנו רואים שנתנו לו גם כל מיני ארגומנטים, והוא גם יסביר לנו מה זה כל ארגומנט, מה הוא עושה. ואנחנו רואים פה שיש איזשהו ליסט שמורכב מ5, מפי ומסטרינג שנקרא high, ומה שהוא אמור להוציא לי זה הפרדה של הדברים האלה. ואנחנו רואים שבאמת האובייקט הראשון שנקרא 5 הוא יוצא מהמקום הראשון, פאי שזה 314 יוצא מהשני, וסימבול שזה היי יוצא מצד ימין. ואנחנו נראה בעצם מה זה הארגומנטים האלה שבאמת נוצרו לכבוד הדבר הזה. unpack בדיפולט שלו הוא מובנה כדי לשחרר ליסט של שני דברים.
אם אנחנו רוצים למשל, יש לנו איזשהו אובייקט שמייצר ליסט של 200 משתתפים בתוך הליסט הזה, ארגומנטים, אנחנו יכולים פשוט להגיד לו, שמע, אני רוצה שהדבר הראשון שתוציא לי יהיה מספר, שאני מציין את זה כאפס או אינט, כמו שראינו קודם. הדבר השני שאני רוצה זה גם כן שיהיה מספר, אבל הפעם המספר אני אוסיף לו נקודה, ומה שהוא בעצם עושה זה שהדבר הראשון שהוא יוציא לי, זה המספר הנקודה הזה, זה float number. וגם אם עכשיו אני אכניס לפה, כמו שאני אכניס עכשיו, איזשהו מספר שהוא לא float, זאת אומרת כל מה שמגיע כמידי זה לא float אלא מספר שהוא שלם, אנחנו נוכל לראות אם אנחנו נחבר לפה את ה-message box. אני עכשיו רק אלחץ על הדבר הזה ותראו שהוא מקבל מספר עם נקודה. זאת אומרת שאם אני עכשיו רוצה לשמור על איזשהו ערך שיש לי, דיברנו קודם בהתחלה על כל מיני נושאים של סוגי משתנים ודברים כאלה, זה מאוד מאוד חשוב להגדיר איזה משתנה אני בעצם רוצה לעשות. וראינו את זה קודם עם הפלוס. אני אזכיר לכם שאם אני עושה עכשיו פלוס 1, אז כל מספר שאני אכניס פה, גם אם הוא יהיה float, אני עכשיו לחצתי על F, גם אם הוא יהיה float, הוא יהפוך לי אותו למספר שלם. והנה אנחנו יכולים לראות שזה קורה, זאת אומרת עד שהוא לא יגיע ל2, הוא בעצם לא יוצא לי שום דבר. אבל אם אני עכשיו רוצה למשל ליצור מצב שהוא לא יחבר שום דבר מלכתחילה, אלא רק יהיה פה איזשהו פלוס, שאחר כך אני אוכל לחבר לו איזשהו ארגומנט ל-write operand, כמו שעשינו קודם, אבל אני רוצה שזה תמיד יהיה float. אז אני חייב לוודא שאחרי המספר שנתתי לו, תופיע נקודה, וכך הוא יודע, שמה, המספר שבאמת ייכנס פה, אני רוצה שתוציא אותו כפלוט. זאת אומרת, גם אם עכשיו אני אכניס פה מספר שלם, שימו לב מה יקרה, הוא יוציא לי 1 פלוס 0 float שווה 1 שהוא בפלוט. וזה חשוב להכיר את ההבדלים בין סוגים שונים של משתנים. לצורך העניין אז עכשיו מה שאנחנו צריכים באמת זה אנחנו לא צריכים float בכלל, אנחנו רק רוצים שני ערכים, אחד של ה-velocity ואחד של ה-midi pitch. ואז יש לי בעצם קופסה אחת שמחוברת למה שאמור לצאת מצד ימין, שזה ה-velocity, ומה שאמור לצאת מצד שמאל זה ה-pitch, ואנחנו נבדוק את זה. והופה. אנחנו מקבלים את הפיץ' 65 ומיד אחריו את פיץ' 65 עם 0, פיץ' 65, כל פעם שהוא, אני אתן לכם, בעצם נראה לכם מה בעצם קורה בפנים עם פרינט. אני מחבר אותו באמת לתוך הדבר הזה, אני אקבל פה איזשהו ליסט, ובתוך ה-max window אני באמת אוכל לראות את זה. אז אנחנו רואים, לחצתי על F במקלדת, והוא מוציא לי פיץ' של 65 ו-velocity 100, וכשאני עוזב אותו הוא יוציא לי גם כן את אותו פיץ' עם velocity 0. ובעצם הדבר הזה בסופו של דבר אנחנו יכולים להשתמש במספרים האלה כדי לעשות כל מיני דברים מעניינים. אז אנחנו יכולים עכשיו למשל לבחור שכל נניח כל משהו פיץ' מסוים שהוא גדול מדו שזה 60 הוא לא ינגן, והדבר השני ואיזשהו משהו אחר, איזשהו כל מיני פרמטרים שעל פיהם אנחנו יכולים לשנות כל מיני דברים בתוך הפט שלנו וכל מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות. אני בעצם יעצור בזה כאן, אני רק רוצה שתכירו משהו מאוד מאוד חשוב כדי שגם תוכלו אחר כך ללמוד לבד גם הדברים שיחזקאל סיפר בהרצאה שלו וגם צירף בתוך הקבוצה. יש פה
מקס בסופו של דבר יש הרבה מאוד מדריכים פנימיים בתוך מקס הם מעולים. מה שאני רוצה להפנות הפעם זה מדריכים שנמצאים בתוך מקס, שלוחץ help ומקס help. אני מגיע פה, אני כרגע מזהר את הפאץ' הזה, ובעצם בתוך ה-help יש לי ממש טוטוריאלס שלמים ומעולים, ממש מעולים על מה זה מקס ואיך אנחנו הולכים לעבוד איתו. לא דיברנו בכלל על נושא של MSP ושל ג'יטר, אולי נתקלתם במילים האלה פעם. MSP, אני אתן לכם דוגמה מה זה בכלל MSP. MSP זה דרך שבה מקס עובדת עם אודיו. דיברנו קודם שמסרים עוברים דרך הפאצ'קורד האלה. MSP, המסרים האלה הם לא מסר שהוא יחיד, זאת אומרת הוא לא 65-100 כמו שראינו קודם עם ה-MIDI values, אלא סיגנל. הוא ממש כל הזמן, במשך כל הפעילות של הפאץ', הוא מעביר כל הזמן, אם כרגע הערך הוא 0, הוא כל הזמן משדר לי 0, 0, 0, 0, 0. וניתן לזה דוגמה כרגע, רק ניתן פה למשל סייקל, זה הדימוי של גלס בתוך מקס, וכשאני עכשיו אחבר אותו לתוך plug out, אתם רואים כמו שיש לו טילדה כזאת בסוף, זה בעצם אומר לי שאני עובד פה עם משהו של אודיו של MSP, וכשאני אחבר ביניהם, לא יקרה שום דבר כי אני בערוץ מידי ואני גם לא שמרתי שום דבר, אבל אתם רואים שהפאץ' קורד הוא נראה שונה, הוא גם עובד לגמרי שונה, אבל באמת לנושא של MSP כרגע אני לא חושב שכדאי להיכנס לפני שמבינים עד הסוף ויוצרים טיפה בתוך מקס. בעיקרון אני אשמח לתגובות שלכם. אני מאוד מאוד נהניתי בהרצאה הטיפה הארוכה הזאת, ואני אראה אתכם. אז באמת תודה רבה לכם ולהתראות.